שלום לכולם, ועכשיו אני מראה לכם חווה של שתילה חצי אוטומטית. אפשר לעשות אותה גם אוטומטית שלמה עם פקודות, אבל אין לי כוח לעשות את זה, אז אני עושה ככה. זה גם מרגיש לי רמאות שאני עושה פקודה מלאה. בקיצור, ככה זה נראה. ככה נכנסים, שותלים הכל, ואז יוצאים בגלל זה חצי אוטומטי, כי צריך לשתול הכל. ואז יוצאים, נגיד ואני אשתול עכשיו סתם משהו, סתם לא לקחתי יותר מדי, בשביל נגיד שתלתי את זה מלא, היה ככה הכל וזה גדול, זה כבר מוכן. עולה, רגע נשים פה בסוף בשביל שתראו שזה עובד טוב. ככה. עכשיו מה שיקרה זה שזה ירד, יש פה מאחורי זה מים, זה יורד, ואז המים באים ולוקחים הכל לשמה, ומשמה יש את הזרם הזה שרואים אותו מפה, שהוא מביא הכל לתיבה הזאת. טוב, אז עשיתי פה כפתור עם שעון כזה, כי סתם שעון היה לי משעמם, עשיתי שעון מיוחד. ככה עובד. זה מה שקורה. נוריד את ה-F3. זה קצת לפני שהשעון ייגמר, זה כבר הכל יהיה בתיבה, ואז אני אוכל לקחת הכל. טוב, נראה לי כבר הכל בתיבה. לא יודע. ואחרי שהמים יורדים, אז האדמה נשארת אותו דבר. היא לא נהרסת. ותראו עוד שנייה זה ייגמר. הנה. רואים, האדמה אותו דבר. אותו דבר, אני יכול להמשיך לשתול, ואז שוב שזה יגדל, ללחוץ על הכפתור והכל יעוף לשם. טוב, אז איך בונים את זה עכשיו? קודם כל, אתם בוחרים איפה שרוצים את התיבה של ההתחלה. זה הדבר ראשון שבוחרים. נגיד אני רוצה את התיבה פה. כאן. אפשר לעשות אותה גם בגובה, קצת יותר מעצבן, אין לי כוח לעשות את זה, אז אני אעשה את זה ככה, אתם יכולים לעשות את זה בגובה. מעל זה לא שלא יצטרך לחפור. ככה. עכשיו חשוב מאוד לשים פה 2 ולא 1, איך קוראים לזה? משפך. אם לוחצים על שיפט, אז אפשר לשים דברים על תיבות וכל מיני דברים שאפשר להיכנס לתוכם, כמו זה. אני לוחץ על שיפט ואז שם. אני לוחץ על שיפט ואז שם, ככה. טוב, עכשיו מה שאני עושה זה אני אעשה פה מסילה. ככה, את זה אני מכסה, כי אני לא רוצה שהמים, בגלל זה חשוב 2, כי אני לא רוצה שהמים יביאו לתיבה. אז אני מכסה ככה, עושה תעלה קטנה. אני רוצה שזה יהיה 4 על 4, זה סטאק, כאן יש סטאק. זה 4 על 8, 4 על 7 ועוד 4. זה יוצא 64. זה יוצא סטאק שלם שיורד לי כל פעם שאני שם סטאק, יורד לי סטאק שלם. עכשיו מה אפשר לעשות את זה גם עם יותר מ4 לרוחב, אני לא יודע עד כמה זה יתפוס. לא בדקתי, צריך לבדוק. טוב. אז אני אעשה כמה יש פה, אם יש יותר מ8 פה זה לא יעבוד, צריך שיהיה פה 8 ומטה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. אם אני אעשה 9, אז תראו אני אשים פה מים, וזה לא יגיע עד לפה, זה ייעצר פה. כי המים מגיעים 8, הנה זה היה צריך להגיע לפה, זה הגיע לפה. אם אני עכשיו יהרוס את זה, ואשים פה מים, אז זה יגיע. הנה, ככה זה צריך להיות. עכשיו מה שאני עושה הבא בתור, זה מתחיל לבנות את המסגרת של הזה שלי. אז המסגרת צריכה להיות 8, כי 8 זה בדיוק
בדיוק זה כמו פה, שהזרם מגיע ולא ממשיך. אז אני רוצה שהזרם יגיע לפה ולא ימשיך, ואז הזרם הזה ייקח לטבע. אז מה שאני עושה זה, מפה סופר, לא, את זה אני לא, את זה אני הורס. אחרי זה נהרוס אותו, כי לא יעשה בלאגן. מפה אני סופר 8, 1, זה 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. וממשיך את המסגרת. ככה עכשיו אני יודע בדיוק איפה ללכת, ככה. עכשיו אני סופר פה 4, שיהיה לי זה, 1, 2, 3, 4, וממלא הכל, פה, ככה, ככה. סוגר פה את הקטע הזה. את זה אסור להרוס, כי אם תהרסו אז ישפכו מפה מים לפה. פה צריך לשים מים, בשביל שהדירה שאתם תדדרו את האדמה, אז שזה יישמר, שלא יצא. כי אם יש יבש אז זה לא יוצא, אם האזור יבש כאילו, צריך מים ליד. טוב, אז נשים מים, מים, מים. זהו. עכשיו מה שאני עושה, זה את הדבר הזה אני מכסה. ככה. בשביל שכל הדברים שעפים מפה שלא יעופו לתוך המים, וזה יפריע. בלוק אחד לא תמיד תופס, לפעמים זה עף על הבלוק. אז עדיף לעשות או בלוק וחצי, או 2, אני אוהב לעשות 2 כי זה בטוח שלא יתפס לי. ככה, נעשה גם פה נכסה את זה. את האחרון לא חייב לכסות. אפשר אבל לא חייב. אפילו נראה לי עדיף שלא. ככה, יופי. עכשיו מה שאני עושה זה מפה לוקח אחד ומשלים אותו לפה, גם כן ממלא את כל הארבע. ככה, עכשיו אני עושה מפה לשם שזה יהיה 7. אז 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4. נמלא את זה. כשאתם תעשו את זה, תסדרו את זה יפה עם כל מיני דברים מתחת וזה, ומהצד עדיף את זה לשים אפילו בעץ או אבן או כל בלוק שתרצו, שזה יהיה יותר יפה כי זה סתם נראה מפואר ככה. טוב, עכשיו פה אני עושה אותו דבר, אני עושה לו מסילה ככה למים בשביל שלא יהיה יבש שוב. ככה. זה אני צריך לחסום בשביל שהמים לא יצאו. אז אני צריך לעשות אחד יותר גבוה כאן. את זה לא צריך. ככה. יופי, עכשיו אני מעלה את זה במים. יופי. עכשיו מה שאני עושה זה מכסה את זה, גם כן גובה 2, או 1.5 או 1, אני מעדיף 2, לא יודע, הכי נוח לי. ככה. ונשים גם פה ליתר ביטחון. יופי. עכשיו זה סטאק פחות 4, כל זה. אז מה שאני עושה זה לוקח מפה, רגע, את זה אני צריך לשבור, ואת זה צריך לשבור אותו אחרי שעשיתי את זה, לא נורא. 4, ככה, ככה, בשביל שהמים לא יברחו. ככה, נשים שמיים ונכסה, עדיף ב2 שלא יעוף לשום מקום. ככה. עכשיו מה שאני עושה פה זה הכלייה של המים פה. אז מה שאני צריך זה להביא, אני אביא זה, אני אביא מפה כי אין לי כל כך להיכנס איפה זה.
לא חשוב ניכנס. אפשר לעשות עם דביק, אפשר גם בלי, עם דביק אתה יכול לעשות עם כל בלוק, כי בלי אתה חייב חול או משהו, או איך קוראים לזה, משהו שנופל, חול נופל. אני עושה עם זה כי זה, בדרך כלל אני עושה את זה ביצירתי, אני אוסף את כל החומרים האלה ואז עושה, אז זה יותר זול, אז אני בדרך כלל עושה עם זה. עכשיו לוקחים חול, שמים עליו חול, ככה, ועכשיו עושים את הקטע שהמים יעמדו עליו, ככה, זה ככה, וסוגרים את זה שהמים לא יצאו, זהו ככה, יופי. עכשיו זה עולה והמים יעצרו פה. אני לא אשים את המים כי זה עושה בלגן, אין לי כוח, אז קודם כל אני אעשה את הקטע הזה של המעגל החשמלי. ניקח כזה וכזה, אפשר לקחת גם כאלה, אבל אני כאילו רוצה לחסוך בחומר, אז אני עושה ככה, אחד כן, אחד לא. אפשר את הכל כן, ואז זה כאילו פחות, זה יכול להיות שזה יותר טוב, אני לא בדיוק יודע, אבל זה פחות, זה יותר מבזבז חומר, יותר קשה להשיג את זה. עכשיו את הכפתור אתם יכולים לעשות איפה שאתם רוצים, אתם מושכים רדסטון לאיפה שאתם רוצים, שמים אותו איפה שאתם רוצים. אני אשים אותו פה. אפשר גם לעשות כל מיני מנגנונים, אני שם סתם את זה בשביל, כי זה הכי קל. ככה. וזה עלה. עכשיו אחרי שזה עלה, אני שם פה מים, ובודק שזה עובד. עכשיו יש פה באג, כנראה בגלל הסנפשוט. אני לא יודע מה זה, או שזה לא באג, או שהם עשו את זה בכוונה. צריך להעביר את זה ל4 בשביל שזה יצא בדיליי, ואז לא ייתקע ככה. ואז הכל, הנה אתם רואים, זה יוצא בדיליי, ואז זה ממשיך כאילו, כי זה לא נתקע. ככה, זה מגיע עד הסוף, בוא נראה, כן הנה יצא טוב. עכשיו זה מגיע לפה, זה נראה כאילו זה הורס אותו, אבל זה לא הורס אותו כי הזרם ממשיך. יופי, עכשיו נכבה את זה. נראה לכם מה קורה בסוף שמכבים את זה, שתראו את ההבדל. למה הם נגמרים עכשיו שמה. זהו, זה הבדל. ואני תמיד אוהב לחסות גם פה בשביל שלא לא יעוף שום דבר ולא ייכנסו לי כל מיני חיות שירסו לי את זה. עכשיו הדבר הבא, אני צריך לשים דלתות בשביל שיהיה אפשר לעבור. אז מה שאני עושה זה מוריד ככה שתי בלוקים, שם ככה, הולך לבפנים, לא חשוב אם זה בפנים, עדיף שזה, לא, בעצם חשוב שזה יהיה מבפנים, כי אם זה יהיה מבחוץ אז פשוט יהיה, אני אראה לכם עכשיו נגיד אני שם את זה מבחוץ, מפה, אז יכולים לקפוץ לפה כל מיני אייטמים, כל מיני, מה שלא יהיה שאני שותל פה. אז נשים מבפנים, ככה. ומה שאני אוהב לעשות זה גם כן לחסות את זה בשביל שיראה יפה. כמו פה, אתם רואים מה עשיתי? והסרוכית לא חייב סרוכית, אפשר, בעצם חייב סרוכית נראה לי, לא יודע. אני אוהב לשים סרוכית בדרך כלל, אני שם שקופה, אבל זה היה בשביל הסרטון. אני שמתי את זה. טוב, אני לא אשים זרוכית, אני אקח זה, אני אגיד לכם שזה עובד רק. אני אקח כזה, אני אקח כזה, ונשים. ככה לא חשוב, נגיד סתם ככה. עכשיו נשים על זה. זה עובד גם עם גזר ועם הכל. נגדיל רק את זה, נשים פה גזר נגיד. גזר, ומה עוד? אבטיח זה לא עובד. אבטיח יהרוס את זה. כי אבטיח גודל בצורה מוזרה קצת. איפה? תפוח אדמה. זה. וזהו, אין עוד דברים. גזר, נשים פה תפוח אדמה. ככה. חשוב להגיד שזה סטאק שלם, כל זה סטאק אחד.
אני יכול לקחת סטאק, נגיד יש לי את זה, וזה גומר לי אותו על זה. אלא אם כן יש פה כל מיני דברים. אני אסגור את הדלת. מה שאני אוהב לעשות זה לשים פה כזה, או מאבן, לא חשוב מה שתרצו. ככה, ואז כשאתה נכנס, זה גם נסגר, וגם כשאתה יוצא אתה יכול לפתוח, ותדרוך את זה, זה נסגר לבד. ככה שאתה לא תשכח את זה בחיים. שלא יהיה אפשר לשכוח את זה. יופי. עכשיו אני אלחץ על הכפתור, יראה שזה עובד. שמתי שם דמה? כן, שמתי הכל. בואו נראה. וחשוב לעשות, גג לא חייב לעשות, אבל זה טוב לעשות גג כי אפשר לקפוץ על זה וזה נהרס. מי שלא יודע שקופצים על עכשיו יש מים אז אני לא יכול להרוס את זה. שעוד מעט שלא יהיה מים אני אראה לכם איך זה נהרס. רגע, נגמור עם זה. נחזה. אפשר לעשות גם כן, כמו שעשיתי שם, נגיד שעון על זמן ואז אתה לוחץ פעם אחת וזה נגמר הדבר הזה. הנה, ראיתם? בגלל זה עדיף לעשות גג. נעשה סתם פה איזה משהו. ככה, בגובה של 2 שתוכלו להיכנס. ואז כמה שאתם קופצים זה לא עושה כלום. רגע, אני ככה, ככה, וזה לא יעשה כלום. טוב. זה היה המדריך. יש פה עוד כמה דברים. אני אסביר לכם עליהם בסרטון הבא אולי. טוב, ביי.